פרשת השבוע, פרשת ויחי. כתוב שיעקב אבינו, לפני שמברך את הבנים של יוסף, את מנשה ואפרים, נאמר בתורה, וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר, מי אלה? אומר רש"י עליו השלום, וירא ישראל את בני יוסף, ביקש לברכם, ונסתלקה שכינה ממנו, לפי שעתיד ירובעם ואחאב לצאת מאפרים, ויהו בניו לצאת ממנשה. ויאמר, מי אלה? מאיכן יצאו אלו שאינם ראויים לברכה? זאת אומרת, יעקב אבינו, מסתכל על הבנים של יוסף, אומר, מי אלה? מה כתוב אחר כך? ויאמר יוסף אל אביו, בניהם אשר נתן אלוקים בזה, ויאמר, ככם נא אליי ואברכם. ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות. יעקב אבינו לא יכול לראות. ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם, וכולי, כל מה שממשיך אחר כך, הפסוקים שיעקב אבינו מברך אותם, ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל, לאמור ישמחה אלוקים, כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה, כל הברכות הללו שמברך אותם יעקב אבינו, אמר להם, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם, שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ, כל הדברים הללו מברך אותם יעקב אבינו. נשים לב, כתוב הפסוק, ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות. למה נאמר, לא יוכל, יוכל לשון עתיד. היה צריך לומר, לא יכול לראות. לשון הווה. עכשיו הוא לא יכול לראות. מה זה לא יוכל לראות? העניין הוא שיעקב אבינו מברך אותם, כמו שאמרנו, המטרה שלו הייתה שהם ימשיכו את הדרך. המשיכו את הדרך. מאחר והוא רואה, יעקב אבינו, כמו שהזכרנו קודם, שעתידים לצאת מהם, ירובעם, אחאב, יהוא, כל ה... רשעים הללו, עתידים לצאת מהם, אז אומר יעקב אבינו, אני רואה שיש פה משהו לא תקין, משהו לא טוב. כל מה שאני מברך אתכם, אני רוצה שמה יהיה? שיקרא בהם שמי ושם אבותיי, אברהם ויצחק. לפעמים יש אדם, חזר בתשובה, אבא שלו לא חזר בתשובה. הבן, אנשים מכירים אותו, אדם צדיק, ירא שמיים, מסכן הולך עם אבא שלו ברחוב, שואלים אותו, מי זה? מתבייש להגיד זה אבא שלו. אני מישהו שאני מקרא, מחזק אותו. יעקב אבינו מברך את הבנים שלו, שיקרא בהם שמי ושם אבותיי, שהם ימשיכו על את הדרך, הם לא יתביישו בשם שלי. יוכלו להגיד, אני הבן של, ואני הנכד של, ואני ה... זה הכוונה בברכה של יעקב אבינו, שימשיכו את המסלול. ואחר כך, כתוב אחר כך, ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוקים עמכם, והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם. יעקב אבינו אומר להם, הוא הולך עכשיו להסתלק מהעולם, הוא מברך אותם, הקדוש ברוך הוא יהיה איתכם, וישיב אתכם אל ארץ אבותיכם. מה מתכוון יעקב אבינו לומר בדבר הזה? אנחנו יודעים שכל מקום שנאמר והיה, לשון שמחה. ויהי, לשון צער, והיה לשון שמחה. מה אומר להם יעקב אבינו? והיה אלוקים, משתמש עם מידת דין. אז איך מסתדר? והיה אלוקים עמכם, מידת דין. ומה אומר? וישיב אתכם אל ארץ אבותיכם. הוא אומר להם, אתם תישארו עכשיו במצרים, תישארו עכשיו במצרים, אבל וישיב אתכם אל ארץ אבותיכם. אז מה, יעקב אבינו מצד אחד שמח והיה, מצד שני אומר להם, תישארו פה, אבל תחזרו אחר כך הביתה. מה השמחה? השמחה שעכשיו הם צריכים להיות תחת השיעבוד. אומר יעקב אבינו, כן, אדרבה, רק בגלל שהם נמצאים עכשיו במקום כזה, מקום כזה שהם תומה, המקום הזה של התומה שנמצאים בו, זה סיבה שיגרום להם לא ללמוד המעשים שלהם. כי ברגע שאדם יודע שהוא עושה את רצון השם, יהודי, אדרבה, זה מה שגורם לו, מה שכתוב שם בברכות של בלעם. אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. אומר יעקב אבינו, השמחה שלו, שאדרבה, שהם לא מתערבים בין הגויים. השמחה שלו, והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם, שאיך אתם תזכו לשוב אל ארץ אבותיכם, דווקא בגלל והיה אלוקים עמכם, דווקא בגלל שיהיה מידת דין אצלכם, והקדוש ברוך הוא ייתן לכם את קושי השיעבוד וכו', דווקא זה יגרום לכם שלא תלמדו ממעשה. לכן יעקב אבינו בהתחלה כתוב, וירא ישראל את בני יוסף ויאמר, מי אלה? מי אלה זה אותיות אלוקים. נחבר את שתי המילים ביחד, זה אותיות אלוקים. אומר יעקב אבינו, עכשיו אני רואה בעצם מידת דין. מה מידת דין? שעתידים לצאת ממכם כל הרשעים הללו, אחאב וירובעם. אומר יעקב אבינו, אף על פי כן, הצער שיש לי יעקב אבינו, מה שכתוב, לא יוכל לראות, כתוב, אסור להסתכל בפני אדם רשע. אומר יעקב אבינו, כיוון שאני מסתכל על העתיד שלכם, על ירובעם בן נבט ועל אחאב, שהם
חטאו והחטיאו את הרבים, אז זה לא יוכל לראות. את ההווה אני יכול לראות, כי אתם צדיקים, אבל לא יוכל בעתיד, אני רואה מה שעתיד לקרוא לכם. ועל זה פוחד יעקב אבינו, ולכן יוסף אחר כך כתוב שאמר לו שהכל הגיע לפי הדין, לפי ההלכה, שהוא כתוב שהראה לו שטר כתובה. על כל פנים, זה היה הפחד של יעקב אבינו, שחלילה לא ילכו לפי הדרך. ולכן הברכה שהוא מברך אותם, המלאך הגואל אותי מכל רע, הוא יברך את הנערים ויקרא בהם שמי בשם אבותיי, שהוא לא יתבייש. יעקב אבינו ולא הם יצטרכו להתבייש בו ולא הוא בהם, יוכלו להמשיך הלאה את הדרך כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.